כל בעל עסק צריך שיהיה לו קהל יעד. מה זה כל כך חשוב קהל יעד? באנשים גם בעולמות העסקיים מדברים על אבטר, על למצוא את הלקוח האולטימטיבי שלך, באמת כאילו ממש לרשום את זה, לרשום מי הלקוח שאני הכי אוהב, גם מבחינת אנרגיה, גם מבחינת שמעביר לי את הכסף בזמן, גם בכל הפרמטרים, כיף לי לעבוד עם הבן אדם הזה, לפתוח באמת דף ועט, כתוב את כל איזה גיל הוא, מאיפה הוא, מה הסטטוס שלו, יש לו ילדים, אין לו ילדים, מה העסק שלו, למה כיף לנו לעבוד איתו, למה כיף לנו לעבוד עם האנשים האלה, עם האנרגיה הזאת, עם המיינדסט הזה. לכן שאנחנו רושמים את הדברים האלה, אנחנו יכולים ממש בשיווק שלנו לדבר אליו, לאותו בן אדם, ונדבר גם על הכאב שלו, על מה שהוא צריך להגדיל את הכאב שלו, להגדיל את הכאב שלו כרגע, שעכשיו אין מה לעשות, הוא יעשה פעולה עם האשראי, והכסף יעבור אלינו לבנק, כי תכלס כל בעל עסקים תכלס רוצה כסף, אין מה לעשות, אנחנו עושים שיווק בשביל כסף, והעניין הוא איך אני נוגע בו, נוגע בכאב העכשווי שלו.